חם היום? כן. אז... יג'לי, מברק. ביי, אהבה שלי. אתה אנקזת חיית בנתק, אנקזת חייתי! צריך להתחיל בקטן ולחשוב בגדול. כולם גדען, אלא אני مش عارف اطعم بنت صغير. הרס לנו את החיים. אני מסביר לך ומסביר לך, ואתה לא מבין. אני לא מצפה שתבין. אנשים בסדרות לא רוצים שהקסמים ייפסקו, הם פשוט לא רוצים שהם יפלו להם על הראש. נאוש? דה. עשרה? תפסה. למה הפסקת? מוציא אותי מריכוז.